Seven order of the day. Chivon Mashiach. אהבת ברוכה, קרן דינה, איך בין די צ'רמן אוף די דינר, מיר מרגישיק דה בריף, וביל נען פרן הברוכה קרן דינר. נען דה רות ישן, די אף פעד על תנן צנוי ונדו, פונטים גרחלטן אין הנטה, איך הבחצו לזרוק את זה מטע עצמו. אמן. עד ירגי ולך הרגי מברוכה, יברך לך השם וישמרך, יאיר אדנוי פנף אליך ויחונך, שים אדנוי פנף אליך. וישים לך ולכל עם ישראל שלום. אמן. כדי מחן נרבן שדעת שזה נעד פלוון כמטרובו לגיוט עם בניסת. ולכל לכל מרי כולם. ואני נהגות נפי. פשוט ישתי. גם הוא פושן בנגיד. תנקי. לא חלה צלחת בנתננו, בצלח עלה. בנתננו, בצלח עלה. הצלחה לבא בהמודעות שלו. וראיתי את הדף שלם, אבל זה גם ברכה שלמה. רבי, יזרפית הברוכה נרגי. יגייתי, יגייתי. גי מאכן נערף, עם ישראל, דף הברוכה. אולי מנהגות נפן, ותחוף צון נחמר ונפן לשתות עכשיו. עם ישראל נפון מרד. מרד שזה אוף צון נחמר. תודה רבי. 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 תודה ר